היי חברים, בואו נגיד את האמת. חופשה משפחתית זה לא עסק זול, נכון? כולנו יודעים כמה זה יכול להיות מאתגר לתכנן חופשה משפחתית בלי לשבור את הכיס. במיוחד בחגים, כשמחירי המלונות עולים מלא. זה יכול להיות ממש מתעסק לראות את המחירים עולים כשאתם רק רוצים קצת זמן איכות עם המשפחה. אבל רגע לפני שאתם מוותרים על חופשה כיפית בחג שני סוכות, יש לי חדשות טובות. השנה הדברים קצת שונים. יש לנו הזדמנות מיוחדת לנצל את המצב לטובתנו. בגלל המצב אנשים קצת חוששים לבוא לאילת, וזה אומר דבר אחד, מחירים הרבה יותר נמוכים. כן, כן, שמעתם נכון. המחירים ירדו בצורה משמעותית, וזה הזמן המושלם לנצל את ההזדמנות. זו אחלה הזדמנות ליהנות מחופשה בדרום, בלי לבזבז יותר מדי. תוכלו ליהנות מהחופים היפים של אילת, מהבריכות המפנקות של המלונות, ומהאטרקציות המדהימות שיש לעיר להציע. אז רגע לפני שאתם אורזים את המזוודות, הכנתי לכם סקירה שתעזור לכם למצוא את המלון הכי זול באילת לחג שני סוכות. בסקירה הזו, נבחן את המלונות המובילים, נבדוק את המחירים, ונראה איך תוכלו לחסוך עוד יותר. אז תישארו איתנו, ותגלו איך להפוך את החופשה הבאה שלכם לבלתי נשכחת, בלי לפשוט את הרגל. אז עכשיו, כשברור לנו שאפשר למצוא דילים שווים באילת, בואו נצלול לעומק ונראה מה יש לעיר הזאת להציע לנו מבחינת מחירים ואטרקציות. בואו נראה מה יש לנו. אילת היא עיר נופש פופולרית מאוד, ויש בה מגוון רחב של מלונות ואפשרויות לינה שמתאימות לכל כיס. הקנתי לכם השוואה בין כמה מלונות מוכרים, כדי שתוכלו לבחור את האופציה הכי טובה בשבילכם. השוואה זו כוללת את המחירים הממוצעים ללילה לזוג עם שני ילדים בחדר משפחתי. כדי שתוכלו לבחור את האופציה הכי טובה בשבילכם, חשוב לבדוק גם את המתקנים והשירותים שכל מלון מציע. האם יש בריקה? האם יש פעילויות לילדים? האם יש מסעדות טובות בקרבת מקום? שימו לב, המחירים האלה הם ממוצעים ויכולים להשתנות לפי סוג החדר, מספר הלילות ותאריכי החופשה. תמיד כדאי לבדוק את המחירים העדכניים לפני שמזמינים. מלון לאונרדו קלאב, מחיר ממוצע ללילה לזוג פלוס שני ילדים בחדר משפחתי, 1,200 שקלים. מלון זה מציע בריחה גדולה, פעילויות לילדים ומסעדות מגוונות. מלון הרודס, מחיר ממוצע ללילה לזוג פלוס שני ילדים בחדר משפחתי, 1,800 שקלים. מלון הרודס ידוע בשירות המעולה שלו, בסף המפנק ובנוף המרהיב לים. מלון ישרוטל ים סוף, מחיר ממוצע ללילה לזוג פלוס שני ילדים בחדר משפחתי, 1,500 שקלים. מלון זה מציע גישה ישירה לחוף הים, מועדון צלילה ופעילויות ספורט ימי. מלון דן פנורמה, מחיר ממוצע ללילה לזוג שני ילדים בחדר משפחתי, 1,400 שקלים. מלון דן פנורמה מציע חדרים מרווחים, בריחה גדולה ומסעדות איכותיות. חשוב לזכור שהמחיר הוא לא הדבר היחיד שצריך לחשוב עליו. כדאי לבדוק גם את המתקנים והשירותים שכל מלון מציע, את המיקום שלו בעיר ואת הביקורות של אורחים קודמים. כך תוכלו להבטיח חופשה מהנה ומוצלחת. בנוסף למלונות, אילת מציעה מגוון רחב של אטרקציות ופעילויות לכל המשפחה. תוכלו ליהנות מצלילה בשונית האלמוגים, לבקר במצפה התת-ימי, לעשות קניות בדיוטי פרי, וליהנות ממסעדות ובתי קפה מעולים. אז אם אתם מחפשים חופשה משפחתית מהנה ומשתלמת, אילת היא בהחלט יעד שכדאי לשקול. עם מגוון המלונות והאטרקציות שהיא מציעה, כל אחד יכול למצוא את מה שמתאים לו. אז איפה הכי זול? זה תלוי במה שאתם מחפשים. כל מלון מציע משהו קצת שונה, והכי חשוב זה למצוא את מה שמתאים לכם ולמשפחתכם. תהנו מהחופשה. רגע לפני שאתם רצים להזמין את החופשה הכי זולה שמצאתם, חשוב לדעת שיש עוד אופציות לינה באילת, שיכולות להתאים גם לתקציב שלכם. חוץ ממלונות יוקרה, יש באילת מלא צימרים, דירות נופש ואפילו חנים, במחירים הרבה יותר נמוכים. אז איך תדעו מה הכי מתאים לכם? עוד משהו שחשוב לדעת, סוג האירוח שתבחרו משפיע על המחיר. פנסיון מלא,
כולל את כל הארוחות, בוקר, צהריים וערב. חצי פנסיון, כולל ארוחת בוקר וערב. לינה וארוחת בוקר, כולל רק את ארוחת הבוקר. רק לינה, בלי ארוחות בכלל. כמובן שככל שיש יותר ארוחות כלולות במחיר, כך המחיר הכולל של החופשה יעלה. אז מה הכי משתלם? רוצים לחסוך עוד קצת? קבלו כמה טיפים שעובדים. הזמינו מראש. הזמנה מראש, במיוחד בחגים, יכולה לחסוך לכם הרבה כסף. ככל שתזמינו מוקדם יותר, כך תמצאו מחירים טובים יותר וזמינות גבוהה יותר של חדרים. חפשו מבצעים והנחות. אתרי אינטרנט רבים מציעים דילים מיוחדים לחופשות באילת. כדאי לבדוק אתרים כמו בוקינג, אקספדיה ואפילו אתרי המלונות עצמם. לפעמים יש מבצעים בלעדיים שלא תמצאו במקומות אחרים. אולי תבשלו ארוחות בעצמכם? אם בחרתם בדירה עם מטבחון, תוכלו לחסוך כסף על ידי בישול. במקום לאכול בחוץ כל הזמן, תוכלו להכין ארוחות פשוטות וטעימות במטבחון שלכם. זה גם יכול להיות זמן איכות משפחתי נהדר. נצלו את הפעילויות החינמיות. באילת יש מלא אטרקציות חינמיות, כמו חופי ים, טיילות ופינות חמד בטבע. תוכלו לבלות ימים שלמים בחוף הים, לטייל בטיילת, או לצאת לטיולים בטבע מסביב. כל אלו לא יעלו לכם שקל. זכרו, חופשה מוצלחת לא חייבת להיות יקרה. עם קצת תכנון מראש, חיפוש מבצעים ובחירה נכונה של פעילויות, תוכלו ליהנות מחופשה נהדרת באילת מבלי לשבור את הכיס. תיהנו מהזמן שלכם ותעשו את המיטב מכל רגע. נכון, מלון מפנק זה כיף, אבל אילת מציעה הרבה מעבר. אז אחרי שהתמקמתם במלון, צאו לטייל ותראו את כל מה שיש לעיר המדהימה הזאת להציע. באילת יש מלא אתרים היסטוריים ומוזיאונים מעניינים, מצפת ימי, עולם קסום של דגים ואלמוגים, שמתאים לכל המשפחה. פארק תמנה, נופים מדבריים מדהימים, אתרים ארכיאולוגיים ומלא פעילויות לכל המשפחה. עיר המלכים, חוויה אינטראקטיבית כיפית לכל המשפחה, שתיקח אתכם למסע בזמן אל עולם התנך. אל תשכחו לבקר גם בטיילת של אילת, עם כל המסעדות, הברים והחנויות. מחפשים אטרקציות שמתאימות לילדים? אילת לא מאכזבת. ריף הדולפינים, הזדמנות מיוחדת לשחות עם דולפינים חמודים. פארק מים, מלא מגלשות מים, בריחות גלים ומתקנים מגניבים לכל הגילאים. טיולי ג'יפים וטרקטורונים, חוויה מדברית מיוחדת שתיקח אתכם לנופים של הרי אילת. והכי חשוב, אל תשכחו לנוח ולענות מהזמן עם המשפחה. אז למה אתם מחכים? הזדמנות כזאת לא תחזור. הזמינו חופשה באילת ותיהנו מחופשה משפחתית בלתי נשכחת, בלי לבזבז יותר מדי. חג שמח!